שלום חברים, הפעם נדבר על היצמדות לאמת בחיי היומיום. אני ממליץ המון, אין ספור פעמים לאנשים להיצמד לאמת, לדייק, להיצמד לאמת ב-100%, 100%, 100%, שלא תהיה אפשרות להיצמד לאמת יותר מה שהם נצמדים לאמת, שאין שום אפשרות בעולם שמישהו פעם ייצמד לאמת יותר מהם. אבל אני רוצה להסביר שלהיצמד לאמת זה מתחלק לשני תהליכים, תהליך שלך עם עצמך, תהליך שלך עם הסביבה החיצונית. מה זה אומר? יש להיצמד לאמת מול עצמך, שזה אומר להגיד לעצמך את האמת. כאשר אתה לדוגמה חושב שמשהו מסוים חכם, אתה רואה את האמת ואתה רואה שזה חכם, אבל ב-99%, לא ב-100%. כאשר אתה כועס על משהו, לראות את האמת מול עצמך שאתה לא חייב לכעוס על זה. כאשר אתה לא כועס על משהו, לראות את האמת שזה לא באמת לא משנה בכלל, זה גם כן משנה. הכוונה לדייק במה שקורה לך פה, שהמחשבות שלך פה יהיו מדויקות ב-100%, שפה לא תחשוב שום מחשבה שהיא לא נכונה, אפילו לא עוד אחת לא נכונה. הכל מדויק ב-100% לפרטי פרטים ב-100%. ומי שזה אומר שזה, שאם הוא יעשה את זה יהיה קשה לו, הוא יפסיק לחשוב, או שיפסיק לחשוב. שזה נושא אחר. אבל יש עוד פעם, מה שאמרתי, יש לדייק את המחשבות שלך, שזה שלך מול עצמך, להיצמד לאמת שלך מול עצמך, ויש להיצמד לאמת מול אנשים אחרים. מה הכוונה מול אנשים אחרים? הכוונה, אתה מדבר עם לקוח, מדבר עם מוכר, אשתך, בעלך, לא יודע, מדברים, אנשים, מערכות יחסים רגילות. בחיים האלה, אני ממש לא חושב שצריך להיצמד לאמת, או שכדאי להיצמד לאמת, או שעדיף להיצמד לאמת. אני גם לא חושב שכדאי לשקר, לרמות או לשקר, או מה שזה לא יהיה. גם את זה אני לא חושב. אני כן חושב שכל מקרה לגופו, לפעמים עדיף לדייק, לדייק חצי, לדייק הרבה, לדייק קצת, לשקר, לרמות, לא, תלוי בסיטואציה, תלוי בהקשר. בקיצור, מול החיים, בחיים האמיתיים, זאת אומרת, בחיים הרגילים של בני אדם, כל מקרה לגופו, לפעמים צריך לדייק יותר, לפעמים לדייק פחות, תלוי בסיטואציה, תלוי במטרה, תלוי מי, מה, מול, למה, כמה. מה עדיף? שאלה אחרת. תלוי בהרבה מאוד גורמים. אבל מול עצמך לדייק פירושו מול עצמך. כי כשאנשים מבלבלים את זה, אז הם לוקחים את הלדייק מול עצמם ומנסים לעשות אותו מול אנשים, ואז דברים משתמשים בתהליך. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך להיצמד לאמת בחיי היומיום, לדייק, היצמדות לאמת, לשקר, האם לשקר, לשקר לעצמך, לשקר לאחרים, כל מה שעולה בדעתכם. בקיצור, תשקרו את כולם חוץ מאשר את עצמכם. שיהיה בהצלחה.